לו טעמתם טעם חיי סטודנט יהודי עני, המתכונן לבחינות כניסה לאוניברסיטה. טעם לימודים לאור הנר בלילות חורף, בחדר לא מוסק, ואדרת כבשים קרועה היא כל כסותכם. לו ידעתם טעם שינון דקדוק שפת המדינה, לחמנו הלבן הטרי, לחמכם הלבן הטרי, לחמם הלבן הטרי. ואתם מצדכם הייתם מסתפקים בפת לחם שחור ויבש. לו גרתם כדיירי משנה בדירת משפחה ענייה מרובת ילדים, ומקום לינתכם הוא בפרוסדור על הספסל, ובתור קר לראשכם משמש לכם מרפקכם הרך. לו הלכתם בחוץ ברחוב מושלג, ונעליכם קרועות, ורוח קר חודר לכם לכל עצמותיכם. לו טעמתם טעם ריצה לבית משקונות, והפקיד דוחה את שעונכם, כי הזהב אינו זהב, והברגים משופשפים. לו טעמתם טעם בקשת הלוואה אצל ידיד, והוא מושיט את ידו לכיסו, ושולף מהר את ארנקו, אבל נשבע כי אין לו פרוטה. לו טעמתם כל אלה ידידיי, וחזיתם מבשרכם, אז, רק אז, הייתם מבינים לרוחי ותופסים את שמחתי התרופה, כאשר זכיתי וקיבלתי משרה, משרה ממש, הראשונה בחיי, עם משכורת טובה, ודיור, וכלכלה, וטובות הנאה, בור שומן ממש. אינני רוצה להרבות בסיפורים כיצד הגעתי למשרה כזאת. איש יהודי הגר בכפר, ולא בן יחיד, הוא מחפש מורה בית לבנו. על המורה הזה לדעת שפות, גרמנית, צרפתית, וכן גם הנהלת פנקסים, ועוד חשוב הוא, כי המורה לא ידרוש משכורת גבוהה מדי, אבל העיקר שיהיה מבית טוב, ממשפחה הגונה, כלומר, בן שיש לו אבא. בעל הבית לא מיד נתן את הסכמתו. קודם כל, כמובן, ביקש לשקול מחדש, אם בכלל זקוק למורה, אם אני הוא שעסקה בתפקיד הזה, אבל בסוף החליט והגורל נפל עליי. מי היה הבוס שלי, מה? איך נראה? נמוך גבוה, שמן רזה, כהה בעיר. כל אלה פרטים בלתי חשובים לצורך הסיפור הזה, וגם אינני רוצה לרחל עליו. אולי הוא חי לו עדיין שם, ואיננו מעוניין בפרסומת כזאת. ברצוני רק לספר לכם את תוכן המונולוג אשר שמעתי מפיו כאשר הזמין אותי אל רכבו. מרכבה נאה, וכיבד אותי בסיגר. היה זה הסיגר הראשון שישן לי בימי חיי, ושעשה אותי עבד נצח לאישון. ובכן, האיש פתח ואמר, "הן בחורי, נוסע דה בפעם הראשונה אל הכפר", ובשעת דיבור הביט משומע על האפר האפור של הסיגר השחור שלו. "אתם האירועים חושבים בוודאי שכפר זו מין מקום נידח, חור עלוב, פרובינציה, וכי אנו הכפריים איננו יודעים מה הם חיים טובים, אם כך חושב את האישי הצעיר", מרים הבוס את עיניו. "תהיה לך כתזדמנות לראות בית מגורף של יהודי כפרי. אתה תראי בית והוא ארמון ממש, ארמון אמרתי, תראה היזו, ובא כ-20 חדרים וחדרי חדרים, כמה אמרתי? 20? לא, כ-30. תשאל אותי בוודאי למה לך חדרים רבים כל כך, שיהיו, ותתפלא גם לשמוע, מתארחים אצליתים עורכים רמי מעלה, לעתים אמרתי, יום יום, יום יום באים בלביתי אנשי הצמרת, מפקחי משטרה, שרים, מנהלים, ואפילו השופט העליון, כי יש לי קשרים ברוך השם, כל מי ואבי, כולם ידידיי. ואם תראה לפני שער ביתי מרכבה הדורה, דע, כי זה המושל בכבודו ובעצמו הגיע, יש כבוד לקבלו בכל הכבוד הראוי, למסור לו חדרים יפים, ואת הגן לאירוח, הגן שלי, לא גן פשוט הוא, זהו יער, פארק ממש. ובפארק הציפרי למיניהם, לאגסים ולתפוחים שלי יצאו מוניטין, והענבים שלי מפורסמים בכל אתר. אשתי אינה עוסקת בקניות, בחנויות ושווקים, הכל יש לנו ישר מן העץ, פירות משלנו וירקות משלנו, ואני עושה לי יינות מענביי, ושניאק מדובדבניי, וסיידר מתפוחיי, וגם דגים יש אצלי, כן, דגים, נו, מן הברכות הפרטיות שלי, תתפלל לראות את גודם, זה, כאלה, קרפיונים אשום, זה, כאלה, בחייך לא ראית. ובכדי להדגים, פושט האיש את ידיו לצדדים, ואני מתכופף ונוטה לקרפיונים שלו לחמוק. הבוס אינו פוסק לדבר, ואני מאזין ובולה את דבריו. ואנו נוסעים.
והמרכבה מתנדנדת כהריסה. הסוסים מנפנפים בזנבותיהם ורצים קדימה. ואיני יודע אם שוב תנועות המרכבה או נפנוף זנבות הסוסים, או אולי סיפוריו של הבוס, ואני חוטף לי תנומה. אוי ולילה ליל קיץ חם ויפה, רוח קלה מלטפת את פניי כמו בכתיפה, אני נרדם לי, ומתוך שינה שומע את תחירתו הבריאה של הבוס. כאשר הגענו לחוס חפצנו, היה כבר בוקר בהיר, ושמש יפהפייה שעשתה לה את סיבובה, והגיעה עד מחצית השמיים, חיכה אליי משם בחדווה, ובידידות רבה, וברכה אותו בברכת. היי, אתה בשעה טובה, אם הגיעי למקום. חדש. יש לנו בעולמנו זה סוגים רבים ושונים של שקרנים. הסוג הנפוץ ביותר הוא שקרן מתנדב. איש אינו לוחץ עליו לדבר, אינו שואל אותו. פה יש לו והוא פתוח ומשמיע בלי הרף בלופים. הסוג הזה של שקרנים מתחלק לשלושה. שקרן של אתמול, שקרן של היום ושקרן של מחר. השקרן של אתמול יספר לך סיפורים שבאמת היו, עובדות. השקרן של היום יספר לך שהוא בעל נכסים, בעל ידיעות, בעל שני תארים אוניברסיטאיים. השקרן של מחר הוא סתם בחור טוב, שמבטיח לך הרי זהב, ייתן לך, ילווה לך, יעניק לך. כל השקרים הללו משקרים ביודעין, אבל משום מה מקווים שמאמינים להם. אולם קיים שקרן המאמין בשקריו. לא מתאים יותר השם, יוצר. הבוס שלי השתייך לסוג האחרון. מיותר לספר שמן הטירה לא נשאר אל הבית פשוט בתכלית הפשטות, ומשלושים החדרים נותרה עשירית בלבד. הפארק היה לגינה פשוטה, ובמקום יין ענבים עמד על השולחן בקבוק רגיל של מיץ צימוקים. וכן, והקרפיונים האדירים התגבלו לסרדינים זהירים, וגם אלה לא מן הבריכות הפרטיות של בעל הבית, אלא הובאו משוק הדגים אשר בעיר. יצאה לקראתנו אישה גברתנית ובריאת בשר, ובידה צרור גדול של מפתחות. היא כיבדה אותי במבט קר, ואת בעלה במבט שואל, לאמור. מי הוא השוויו הזה? בעל הבית תפס את מבטי זוגתו, וענה לה בקול מתחנף. נו, באמת, אמא, הנה, הבאתי לך מורה חדש לילד. נו, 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 איפה הוא? שו, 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 הילד ישן עדיין. ענתה, וכיבדה אותה שנית במבטה הצונן שהקפיא את בני מאי. אך פה למזלי ציווה הבוס לערוך את השולחן. הזמין אותי, יפה, לשבת, ועד שהגישו את הארוחה, הספיק ליצור סיפור בשפחי בנו. יש לי עילוי בבית. גאון מתהלך בחדרים. שמו יוצא לפניו בכל העיר. מה אני מדבר? בכל המדינה. הנער יודע שפות. שולט בגרמנית, צרפתית היא כשפת אם לו. כותב מכתבים יפים להפליא. העולם מתפעל בסגנונו. ומילא, הקשבתי כשביתי מקרקרת מרעב. אבל הנה הגישה בעלת הבית עם המפתחות. לחם לבן טרי, חמאה, גבינה, שמנת, דבש, חלב. מתוך הדווה התכוננתי לאכילה. אך הנה התיישבה גם היא מולי, וזרקה במידי פעם את מבטי המתוקים. בעל הבית הבין את המצב, והחל למנות לפניה את כל מעלותיי וסגולותיי. מן השבחים שלו הסתבר לי שאני, נכדו של הבעל שם טוב, ממשפחת רבנים מיוחסים, גבירים אדירים דורי דורות שמן זית זך. ואילו אני עצמי, כך נודע לי מפי הבוס, אני בחור מלומד שיודע יותר מדוקטור ומפרופסור ומשלושה פרופסורים. אינני יודע אם זוגתו האמינה לכל דברי בעלה, אבל מבטה הקר הפשיר קצת. תלמידי. הילד. היה גברבר צעיר בסוף שנות העשרה שלו. גבוה, בריא, שמן. יפה. בעל לחיים אדומות, עם עיניים טובות אפורות, ומלא חדוות חיים ועליצות. לאהב תלמידי שלושה דברים.
לאכול, לישון ולצחוק. אך יותר מכל אהב לאכול, ואת מצוות אכילה קיימו פה כדת. המשפחה אכלה מן הבוקר עד הערב. חוץ משלוש הארוחות העיקריות, התקבלו גם בין הארוחות, בלחמנייה, בקפה מתוק בשמנת, באומלט עם תה חם, בפרי מתוק. בנוסף לכל אלה, הייתה האם שולחת אל חדרנו כיבודים לילד, בייגלה, עוגיות, כוס שוקו חם, קורקבנים שמנים, כבד או בבצל שחום, ועוד מטעמים כדי שהילד לא ירעב חלילה. והמורה היה בשעת הפסקות של אכילה מצית לעצמו סיגריה ובולע עשן על קיבה ריקה. בימים הראשונים רעפתי ממש ללחם. בעלת הבית עם המפתחות פשוט התעלמה ממני. אמנם היה הבית מלא מכל טוב, אך הכל היה תחת מנעול ובריח. לא, לעתים דווקא התערב הבוס והזכיר לאשתו שיש לתת גם למורה לאכול. אולם אז הייתה זאת, לא, מצלצלת במפתחות, סימן שתפסה מצב רוח ועונה. מה יש לכם? מה הדיבורים האלה? המורה מקבל שלוש ארוחות ביום, כחוק. היה זה שקר גס ומרושע. אדוני המורה בורג, אבל תשמע משהו. תמיד אתה מדבר ואני מקשיב, עד עכשיו אני אדבר ואתה תקשיב. אם יש לך עניין להישאר בביתנו, ואם אינך רוצה שהוריי יפטרו אותך, אתה חייב לשמור על חברות טובה בין שנינו. ואם אתה רוצה שנהיה חברים טובים, אז ראשית כל, זרוק את כל הספרים והמחברות האלה מן השולחן, כך שלא אראה אותם עוד. ולאחר שתזרוק את כל האשפה הזאת, תקשיב לי היטב, אנחנו נשחק בקלפים, או נתחרה ביריקה אל התקרה. ובלי להרבות בדיבורים יתירים, סילק תלמידי במריחת יד אחת את כל הספרים והמחברות מן השולחן, זרק את עצמו על מיטתו, ירה יריקה דרך השיניים ובול! פגע ישר בתקרה הגבוהה. פרסנו בצחוק. שנינו. נו, מאז החלו ימים בלי דאגות ובלי עול. התלמיד לימד את המורה לשחק בקלפים. עד אז לא ידעתי צורת קלף, ואני מודה שאחרי הקורס שעשיתי בבית תלמידי, נשארתי חסיד נלהב ואף עבד לקלפים עד עצם היום הזה. יחד התחרנו ביריקה לתקרה, יחד התכבדנו במטעמים שהוכנסו לחדר בפקודת חיים הדאגנית. הרזון שגזרה עליי בעלת הבית פסק. עליתי במשקל, ריפדתי את אורי בשומן, אוספתי צבעים לי לחיי, וכאשר כעבור שבועות אחדים היבטתי במקרה בראי, לא הכרתי את עצמי. חוץ מן העוזרת, הרי איש לא נכנס לחדרנו. הבוס היה בנסיעות. הבוסת עם המפתחות עסקה בחדי חלב, צנצנות ריבה, מעולם לא הציצה אלינו. היינו חופשים לעשות ככל העולה על רוחנו, ממש גן עדן. פעם אחת תפס אותי הבוס. נו, איך הוא לומד? מצוין. עניתי בלי להניד אף אף. נו, ראה אתה? אמרתי לך, הילד הזה הוא עילוי. אך טעית והתפלאתי איך. איך הסתכלתי ככה ישר בעיני האב? אולם בבית הזה בו כולם שיקרו, והצביעות הייתה מושלת בכיפה, והזיוף היה מרחב בחלל האוויר, בבית הזה קל. קל מאוד היה להסתגל לשקר, ואף להשתמש בו. אולם הבטלה לא הייתה שלמה. לא. שנינו. שנינו, כלומר, אני ותלמידי, חייבים היינו לעסוק בעבודה שלא סבלה דיחוי. לקרוא את מכתבי הקלה, קלתו של התלמיד, ואף לענות עליהם. והמכתבים הגיעו כמעט יום-יום, אני אומר אלינו, כי המכתבים שנמסרו לידי התלמיד נזקו ישר אליי. אני הוא שקראתי אותם וגם כתבתי תשובה, ואילו תלמידי היה מעתיק את תשובתי בכתב ידו. מה, אדוני המורה, בחייך, תעשה לי טובה, תקרא את המכתב.
הכתב של המטומטמת הזאת ותענה לה, מה אם ולבט לי שם את המוח? כך פנה אליי תלמידי ביום השני לבואי, ותקה לידי את המכתב מקלתו האהובה. מילא, קראתי אותו. דווקא מצא חן בעיניי. היה כתוב בלייבור. חתני היקר, מדוע כה מונוטוני מכתבך, כה פושרים, כה שגרתיים, מכתב דומה לקודמו כשתי טיפות מים, ואני רוצה לשמוע ממך מילים שיביעו רגש אמיתי, מילים שיחממו את ליבי, ינחמו את נשמתי העצובה, ממני קלתך האוהבת והנאמנה. לא חשבתי הרבה, ומיד עניתי במכתב וזו הלשון. קלתי המתוקה והיקרה מכל. כותבת את לי, כי מכתביי דומים זה לזה, כי טיפות מים. וכי יכול להיות אחרת, הרי ממעיין אחד הם באים, מעיין האהבה אשר בליבי. משתוקקת את למילים חמות, אך מה חם יותר מהניב, אני אוהב אותך. את היא האור שמאיר את נשמתי, אני אוהב ואוהב אותך תמיד ממני, חתנך הנאמן. על המכתב הזה קיבלתי מיד תשובה. חתני היקר, דבריך המתוקים העירו את כל חדרי נשמתי. מרגישה אני כאילו נולדתי מחדש. לחן חדש מתרונן בליבי מנגינת גן עדן. נדמה לי כי צמחו לי כנפיים עד עם רחפת, ולהקת מלאכים עפה לקראתי, ומביאה לברכת חתני המתוקה מדבש. ליבי מסור לך לנצח נצחים, חתני היקר והאהוב ממני, קלתך האוהבת והנאמנה. נשמתי, אהובתי המתוקה והיקרה מכל. כן, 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 אהובתי, כן, צדקת. הלחן אותו ישמעת, זוהי מנגינת אהבתנו. אין אני כותב לך את מכתביי בדיוק הרע, אלא בדם ליבי הרותח. אהובתי, נשמתי תזרום אלייך על כנפי מכתביי. חוטים סמויים נקשרים בינינו, וקושרים את נשמותינו הצעירות לנצח נצחים. להקת המלאכים עליה כתבת, איך הזירה לי את ברכתך, ואני כעת משגר לך אימם נשיקה לוהטת, נשיקה קדושה, מאהובך לנצח, שנושא בליבו תמיד את דמותך הזוהרת, וחולם עלייך ביום ובלילה, ממני, אוהבך עד נצח. חתנך. ניצוץ אש, הניסה באוויר הקיץ הלוהט, נוחת על ערמות קש יבש, המונחות בפתח המדבן, המלא על גדותיו. באה הרוח ומפיחה בניצוץ, והוא הופך ללהבה גדולה, ופתאום ים של להבות מציף את המדבן ואת כל אשר בו. שריפה! שריפה! המכתבים הראשונים ביני לבין קלתי היו הניצוץ הראשון, והוא שהצית להבה. והאגרות התחממו יותר ויותר, ובליבי התלקחה והתפשטה אש שחדרה לכל עבריי, הדליקה את סביי, הרתיחה את דמי, חליתי, לא יכולתי עוד לאכול, תקפו אותי נדודי שינה, ביום הסתובבתי כסערורי, שתקתי, חלמתי בהקיץ, נשמעתי הייתה שם במכתבים, בהם מצאתי מרפא לנפשי. יום בו הגיע המכתב, הפך לי ליום חג, בידיים מרעדות הייתי פותח, בולע את הכתוב ועונה מיד, במעל רב הייתי מזרז את תלמידי שיעתי כבר את דבריי, בעמל ובכאב, אך את כאבי נסעתי בקרבי, הסתגרתי לי פתאום בחדרי, שרו על מיטתי, ראשי בקר ומתייפח. המצב היה ללא תקווה, ועוד היה עליי לצאת את תלמידי, לשחק איתו בקלפים, להעמיד פנים שוחקות ולשמוע על עצות תפלות. למזלי איש לא ראה את יסוריי, איש לא ראה שאני דואך, הופך לצל של עצמי. תלמידי מעולם לא התעניין בי, אך לא התבונן במעשיי. היה לבטח תופס אותי, מנשק את מכתבי קלתו, כל שורה ושורה. אגב, מעניין לדעת אילו פנים היו לו אז,
אבל איך? איך לא מנשקים למשל מכתבים כאלו? אהובי, מלאכי, מושיעי, חייבת אני לך וידוי. בתחילת היכרותנו לא תיארתי לי שאמצא בך מעיין מתגבר כזה של רגשות כה נעלים. איך יכולתי לטעות? איך לא ראיתי מן המכתבים הראשונים כי אתה סמל החוכמה, העדינות, האצילות? ממכתביך מתברר גם כי אתה כה משכיל, מלא ידיעות בכל שטחי המדע, ומפליא אותי. מדוע לא ראיתי זאת כבר בתחילה? אנא, המשך לכתוב, קלתך האוהבת והנאמנה. על המכתב הזה עניתי לה בלשון מסתורית. אהובתי המתוקה והיקרה מכל, הנני לענות לך על מכתביך האחרון. לא הכרת אותי, כי לא ראית אותי. האדם אותו ראית היה אך הבבואה שהשתקפה ממני. אני, המאושר האומלל, או האומלל המאושר. נא למחוק את המיותר. יקירתי, נסי לחשוב שזה אתה הכרנו. נסי לדמיין לעצמך שרק עכשיו החלו החיים בשבילנו, ששנינו נולדנו מחדש ועלינו להיות מאושרים, חתנך המאוהב, התקלות הנשמה. אהובי, יקירי, מלאכי, טוב לי לדעת שיש בעולם האכזר הזה אדם כמוך, טוב, רחום, נאמן, ישר וחכם, והאיש הזה הוא גם חתני. כתוב לי בבקשה, מהם הספרים שאתה קורא כעת, והאם יכול אתה להמליץ על איזה ספר מעניין, קלתך האוהבת והמצפה. אהובתי, נשמתי, גן עדן חיי, גוגול, טורגניב, טולסטוי, דוסטויבסקי, פושקין, לרמנטוב, שייקספיר, היינה, גטה, שילר, אבל מספיק. הרי אין טעם להשמיע פה את כל מכתבי החתן והכלה, כי במקום הסיפור המובטח תקבלו מדריך שימושי למכתבי אהבה. אבל על עוד דבר אחד אתוודא בפניכם. כל המכתבים הללו מונחים אצלי עד עצם היום הזה, בפינה הסודית, במגירה נסתרת. אין אדם לא ראתה אותם, ועיקרים הם לי ככתבים עתיקים נדירים. הם העדים הדוממים לאושרי וסבלי, ועל כן קרובים הם לליבי כפרחים מיובשים על קברה של אהבתי הראשונה. אדם מאוהב. אדם מאוהב, הרי אפשר להכיר על פי פניו, לא? אפילו על פי אפו. צריך רק היטב להתבונן בו, לראות את עיניו התוהות סביבו, את חיוכו המשונה, את הצצותיו במראה. מספיק אפילו רק לשמוע את תשובותיו המבולבלות. אדם מאוהב אינו הולך, לא, אלא מרקד, מרחף, צוחק אל כל אחד, ידיד נפש לכולם, ואלמלא התבייש, היה מתנשק אפילו עם מנקי הרובות. אבל בי איש לא התבונן, בי איש לא התעניין. אומנם קרה שתלמידי שאל אותי פעם, בשעת משחק קלפים, למה אני מבלבל בין המלך והמלכה? נו, אז עניתי, איזו מלכה. גם הבוס שאל אותי פעם בשעת הארוחה, מדוע נפלו פניי, ולבוסת עם המפתחות העירה, תוך הבעת רחמים, אבל עם חג בלב, שהמורה לא אוכל שום דבר בשבוע האחרונים. מה העניינים? שאל הבוס, ומיד השיב בעצמו. זה מרוב לימודים. ימים שלמים אתם יושבים ומתעמקים בתורה בחדר הסגור. למה שלא תצאו לטייל קצת? אבל איך יש לי זמן לטיולים, אם עליי לכם כל כך הרבה שיעורים? התפרץ תלמידי בתמימות רבה. היא היה חשק אז לירוק לו בפרצוף ולצעוק בקולי קולות. שקרן נבזה, כולכם פה שקרנים משוקצים. לא צעקתי ככה, איפה חסר להיות ככה לצעוק? במקום זאת רק עניתי בחיוך מתנצל, טוב, אני מתגעגע למשפחתי.
אני מבין לרוחך, אמר הבוס. אין פלא שמתגעגעים למשפחה כמו שלך. ופה החל הבוס לדלות מדמיונו העשיר פרטים אודות משפחתי המיוחסת. משפחתו של המורה שלנו ידועה בכל המחוז. נדמה לי כי הרב מקובנו הוא הדוד שלך. כן, עונה אני בלי בושה. הוא אחי אימי. נו, והגאון מבילנה, גם הוא היה דודך. כן, הוא היה דודו של דודי. נו, ואפשטיין, אפשטיין הגדול, מה הקרבה המשפחתית ביניכם? הוא האחיין של הסבתא שלי. ואני מרוצה מאוד מן השיחה הזאת, לא כל כך מן הקרובים החדשים שזה אתה נולדו לי. אלא מן העובדה שהניחו לי, אני יכול להישאר לי קצת לבד. עם חלומותיי המתוקים, עם אהבתי, עם המכתבים העיקרים, האהובים של קלת תלמידי, כל אלה קרובים ללבי יותר מכל משפחתי, הקרובה או הרחוקה, המדומה או האמיתית. אהובי, יקירי, מלאכי, מדוע אינך כה עצוב? מדוע כה קודרים מכתביך האחרונים? ומה המילים האלה על המוות? מדוע בשם אלוהים כותב אתה שהנך האומלל בין האומללים? מה החידות שאתה חד לי? דבריך גורמים לי איסורים רבים. דע, כי אני סופרת בגעגועים את הימים שנותרו לנו עד להתקשרות נצח. התקשרות נצח. מי שהיה פעם אחת בחייו מאוהב, ולו גם פחות ממני, יבין את רגשותיי כאשר החלו בבית תלמידי ההכנות לחתונה, כאשר הגיע חיית מיוחד כדי לתפור חליפה הדורה לחתן, חיבוט הקבר אפס היה לעומת עינויי. אל נא תחשבו חס וחלילה שכל זה בא לי מקנאה או מסינה, חלילה וחס. הרי ידעתי שהקלה אותי היא אוהבת ולא את תלמידי. הן את ליבה נתנה לי, לא, למחבר המכתבים. וידעתי גם כי ביום החופה, כאשר אגלה לה את הסוד הקדוש, כאשר אומר לה אך ורק מילה אחת, היא תבין, היא חייבת להבין, חכמה שכזאת, אינטליגנטית שכמותה, היא תבין, הכל יתבהר, יסתדר, היא לבטח, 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 תהיה שלי. התחבטתי במחשבות, אלף תוכניות העליתי. עודני מתוודא שבראשי זחלו גם מחשבות מכוערות. אל נא תחשבו רק חס וחלילה, שרציתי לרצוח נפש את יריבי או תלמידי, אלוהים ישמור כל נפש יהודית ממחשבות פיגול כאלה. אבל האמת, האמת היא שהתפללתי לאלוהים שיוריד על תלמידי מחלה אנושה ממנה לא יתאושש ויפנה לי את המקום. מודני מתוודא שהשתוקקתי שתלמידי יחטוף שפעת או שחפת, שיחליק שם בשלג וישבור את מפרקתו, או שיחטוף שם הרחוב איזה אבן בראש, או שאיזה כלב שוטה ישוח אותו, או שאיזה רוח סוערת תעקור עץ על שורשו ותפיל אותו עליו, או שיקרה כל נס אחר ובלבד שיפנה לי את המקום. אך גם ריחמתי עליו, על תלמידי מסכן שכמותו, מדוע מגיע לו כל זאת? לא באמת, מדוע עליו למות עכשיו במיטב שנותיו, כאשר כל החיים עדיין לפניו? בלבי כבר בכיתי והתאבלתי עליו, כתבתי מכתב לאהובתי, ובו שיר קינה על אחד צעיר שנכתב באיבו, דימיתי את העולם לבית קברות, ואת הצעיר המנוח לאילן, על ענף האילן עומד לו זמיר קט. בוכה ושר, זמיר שיר מר, וכוכבי שמיים בוכים כפליים. המשכתי לדבות בליבי, ונעברה כבר שנה מאז מות תלמידי, ואני, ואהובתי, באים לבית הקברות, לשים פרחים על קברו. אנו מניחים זר פרחים ריחניים, ולאו מצורף דף עם שיר. תפרח נשו שנים על קברך, בגן עדן תנוח נשמתך. בחלומותם גם ראיתי שושנים פורחות על קבר תלמידי, אבל במציאות, הלא ראיתי אותו לידי, והנה הוא עצמו פורח כמו שושנה. לא ניכר בו שום סימן למחלת שחפת, שפעת, קדחת, ויתר המחלות שהמצאתי בדמיוני הקודח. הלא הבחור שפע בריאות, בלחייו הברודות, בברק עיניו העליז. הוא קרן כולו מאושר. היה מאושר? לא מאהבה.
לא אלא מזה שעוזבו את הכפר המשעמם ונוסע לעיר גדולה אל אנשים חדשים ומעניינים ונפטר סוף סוף מבני ביתו שנמאסו עליו כספחת. כל זאת סיפר לי פעם בסוד, אבל לאוריו אמר כמובן שהתגעגע להם. אינו יודע בכלל איך יוכל להחזיק מעמד בלעדיהם. נו, ואליי תתגעגע? שאלתי אותו. ודאי, ודאי, חיבק אותי תלמידי, אותך אזמין אליי העירה, נשיכים משוגעים, לשחק בקלפים, נירק אל התקרות, לעולם לא ניפרד. ידעתי שכל אלה דברי סרק ושקר. היד השקר נוסף במסכת השקרים, שיליבו את תלמידי מילדותו ועד חופתו. איך נגמר כל העסק, אה? לעולם. לעולם לא אשכח את הכבוד. כבוד. בו נתקבלה משפחת החתן על ידי הורי הקלה. כאשר הגענו אל אולם החתונות, מה אתם יודעים? נשלחה לקראתנו מרכבה רתומה לסוסים אבירים. וכאשר הגענו כובדנו בקפה טעים, ווגות חמאה וארוחה דשנה. ואנשים הרבים, המוני אנשים חמודים שכמותם, קרובי משפחה חמודים שכאלה, אתם יודעים, דודים, דודות, בני דודים, בני דודות, סבא, סבתא, עוד סבא, עוד סבתא, באו אלינו ללחוץ את ידינו ולברכנו בברכת מזל טוב. כל הקהל הזה נראה בעיניי כמוני נמלים מתרוצצות, ונשמע באוזניי כזבובים מזמזמים טרדניים, ליבי הרי נתון היה לדבר אחד בלבד. איך לדבר עם אהובת לבבי? הספק אכל אותי. מה אם לא אצליח? טוב, אחרי שאשוחח איתה, מה אז? מה יהיה לאחר שיוודע לה הסוד הקדוש? אולי חס וחלילה. פוחד אני אפילו להעלות על דל שפתיי. אולי היא תתנקר לי? בכיסי היה מוכן. לא, אל תיבהלו, לא אקדח חלילה, לא, אלא מכתב. מכתב, מכתב אליה. מכתב שהשתרע על שלושה גיליונות נייר גדולים. במכתב הזה תיארתי לה את תולדות אהבתי אליה בצירוף כל תולדות חיי. אבל שוב עמדה לפניה שאלה מענה. כיצד למסור לה את המכתב הזה ומתי? מתי בשם אלוהים היא תספיק לקרוא אותו? הלו, המחותנים כבר התרוצצו באולם, זרזו את המלצרים, שירחו את השולחנות, הריצו את הטבחים, שלחו שמשים להביא, להביא את התזמורת, שיגרו שליחים להביא, להביא את הרב, וכל זאת כדי להקדים, להקדים את טקס החופה, כי החתן והכלה צמים. צמים, תלמידי אהוב נפשי. שלפני כולם מעמיד פנים חסודות של חפן שצם ושמענה את עצמו ביום חופתו וכולו נתון למחשבות שברומו של עולם. אני העד שהחתן לא צם. לפני הנסיעה הרי ישב בחדרי וגמר חצי ברווז. התזמורת הגיעה, החלה לנגן לקראת התחלת הטקס. איזה כינור שם התייפח, איזה חליל בכה והטוף יריד את החלל, בים בם, וליבי דפק. טיק טק. בין הקרואים ראיתי בחור אחד שהיה יוצא דופן, זר בקהל הזה. היה זה צעיר כזה רזה, גבוה, עם שיער ארוך, ממושקף, ועסק הוא בדבר אחד, בהתבוננות בקהל. עיסוק זה גרם לו כנראה עונג רב, משום שלא הפסיקו כמה רגע. את משקפיו שרחבו לו על חותמו אחד, כיוון לו ככה בתנועה סיבובית לכל מקום, ופתאום הרגש את מבטו נח עליי, חודר לתוך תוכי, לגופי, לליבי, מגלה שם את כל סודותיי. השפלתי את עיניי, אבל המשכתי לחוש את מבטו. הגבעתי עינינו. ושוב נתקלתי במשקפי הבחור, שראו הכל ומשכו אותי אליו כאבן שואבת. אינני יודע כיצד קרה הדבר, אבל פתאום מצאתי את עצמי עומד לידו. בינתיים, הוליכו שני המחותנים הנרגשים את החתן בחליפתו ההדורה לצלילי התזמורת אל הקלה. היא ישבה לשם באמצע אולם, על כיסא כזה מוגבה, שערותיה השחורות גולשות לה ככה,
יפה, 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 יפה על כתפיה. ידיה מכסות את פניה. כנראה בכתה. והתסבורת נגנה. והכינור התייפח. והחליל בכה. והטוף הרעיד את האוויר. בים, בם. וליבי דפק. טיק, טק. זה הסוף שלי, חשבתי בליבי, הנה. עוד רגע שם הטקס ירח. והכל אבוד. פרה! פלט בלחש הבחור הממושקף. איפה פרה? שאלתי אני בתימהון והסתכלתי סביבי. הנה, שם היא יושבת. ענה הוא ורמז במשקפיו על הקלה. הוא ראה את תדהמתי והמשיך ללחוש באוזניי. פרה! מטומטמת, אנאלפביתית, טיפשה וגם ירשעת. וראה, לך זאת יש מזל, אה? וזכת בחתן נפלא שכזה. אתה כמדומני מורה הבית שלו, הו-הו. אינני זוכר מי מאיתנו היה הראשון שהזמין את חברו לשיחה בארבע עיניים. אולם שנינו קמנו, יצאנו מן האולם, ומצאנו לנו פינה שקטה בקצהו השני של הבית, רחוק משעון החתונה. ואז פתח ממושקף, שהיה מורה הבית של הקלה, והחל מספר לי עליה סיפורים מכוערים, שהלוואי ולא שמעתי אותם. בתום סיפוריו, פרצה מגרוני זעקה, והמכתבים שלה, פה פרץ במושקף באיזה צחוק משונה, התפתל ממש וצהל, כשהוא חזר על המילים, המכתבים שלה, בדיחה טובה, ממש קומדיה, המכתבים שלה. אלא של מי היו המכתבים? שלה? שלי היו המכתבים, שלי, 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 חשד שהבחור השתגע לגמרי, יצא מדעתו. הוא אחז בכתפיי, משקפה וחותמו אחד, מכוונים ישר אל עיניי, המכתבים שלה. הוא צחק. אבל דמי ניגר טיפה אחר טיפה אל נשמתי המורעלת. בליבי היה פתאום שיממון כזה וחושך בכל חדרי נשמתי. מן האולם הגיעו צבים רחוקים של התזמורת. הכינור התייפח והחליל בכה והטוף היכה. בים, בם. בים, בם. בים, בם. בים, בם.